דבר מדהים קרה בסוף השבוע. איש תקשורת שהועלו כלפיו טענות על התעמרות לכאורה בעובדים הכפופים לו במקום העבודה, זוכה להגנתה של חברת כנסת שהיא לא רק זוגתו, היא גם יוזמת החוק למניעת התעמרות בעבודה. מיד נשמע את ההסברים שלו ושלה, אבל קודם לסיפור שפורסם בסוף השבוע במגזין מאקו. לא מצחיק, זורק כיסאות באולפן, מכניס אגרופים לקירות, ואפילו השליך המבורגר על מפיקה. בימים בהם מתעורר הדיון על בוסים מתעללים, מפתיע לגלות שהאיש הכי ביקורתי בטלוויזיה הוא דווקא הנציג של התופעה. אז למה כשליאור שליין צוחק, העובדים שלו בוכים? מדובר בהתנהגות שצריכה להיות חוזרת, נשנית וגם צריך להגיד מכוונת. למשל, התייחסות מבזה ומשפילה ומזיקה כלפי האדם, לרבות באמצעות צעקות כללות, האשמות שווא או הפצת שמועות מזיקות. מי שמתנכל לא עושה את זה באופן אישי. הוא עושה את זה כי הוא יכול. הוא עושה את זה כי הוא מחפש או היא מחפשת מישהו פגיע. עוד נחזור לחברת הכנסת מיכאלי בהמשך, אבל אחרי שיוזמת החוק למניעת התעמרות בעבודה הסבירה לנו מהי התעמרות, הנה אחד הסיפורים שמביאים במאקו בכתבה המדוברת, בוקר באולפני הרצליה 2016, כיסא אף באוויר לכיוון המצלמה, מפספס בסנטימטרים את הצלם, כולם מכירים את הנועל, ליאור שליין, מנחה התוכנית גב האומה כועס. זאת לא הפעם הראשונה שלו, ראיתי לפחות 3 פעמים שהוא השליך כיסא, מספר את נון, אחת מעובדות ההפקה. אני רוצה לך להיכנס לפייסבוק שלי והתשובה שלי כבר נמצאת שם. שום בעיה. תזרוק על ההמבורגר עכשיו. לא היה. מי שימד שחקים. זה לא היה. לא שאנחנו צוחקים על הדברים האלה כי הם קרו, צוחקים כי לא קרו. למרות שאתמול שקראתי את זה אמרתי לעצמי, יו, איזה חבל שסיפור ההמבורגר הוא בטח שקר, כי זה יכול להיות הסיפור הכי מדהים ever. אני תדעו לכם, אם אני לא, כשאני מגיעה מדי פעם למערכת, אני לא מזמינה צהריים, אני פשוט עומדת בחוץ ומחדם בקרה. התעמרות בעובדים, קוריאה. שליין אמר אתמול בתוכניתו שהם צוחקים על זה כי זה לא היה. אבל בסוף השבוע, מיד אחרי הפרסום במאקו, הייתה לו גם תגובה קצת יותר רצינית. לאורך 14 שנה, בהן הייתי אחראי לשידור מאות רבות של תוכניות כמגיש וכעורך ראשי, היו מעט רגעים בהן איבדתי את קור רוחי. בינם לבין הנאמר בכתבה אין קשר. במקרים הבודדים בהם היה צורך, התנצלתי על כך מיידית. בכל מקרה, בתקופה זו, בה מתפרסמים מדי יום דברים איומים שאנשים מפורסמים עשו, ונחשפים הפערים בין תדמיתם הציבורית לבין מי שהם באמת, אני מבין את הרצון של קשת ומאקו לנקום בי ולמצוא עליי סיפורים כאלה, ומתנצל על כך שלא סיפקתי את הסחורה. שליין טוען שכל הסיפור הזה במאקו הוא בעצם נקמה שלהם על כך שבגב האומה מתחו ביקורת על הנעשה בשידורי קשת, שמאקו הוא זרוע האינטרנט שלה. הכל כמובן בהמשך לפרשת נשיא קשת, אלכס גלעדי. אז האומנם נקמה? אלכסנדר קאץ באתר אייס מביא הערב תכתובות וואטסאפ שהגיעו לידי אייס ומצביעות על כך שתחקיר מאקו לא נולד בהכרח בגלל הביקורת שהשמיע בגב האומה על יחסה של קשת לנשים. בין היתר מביאים באייס את הודעת הוואטסאפ הזאת שכתב אופר קניספל שהיה תסריטאי בגב האומה. לכתב את מאקו הוא כותב לפני כחודשיים הסתיימה בפשרה תביעה שלי נגד חברת ההפקה של גב האומה. קיבלתי די הרבה כסף, האיש מתעלל בעובדים באופן שהופך את שרה נתניהו למעסיק מצטיין. הוא איש אכזר באופן יוצא דופן ואני רוצה לחשוף אותו. שום פגיעה מינית. מצד שני, רמיסה בלתי תאמן בכולם, ללא הבדלי מגדר, כולל אלימות, חפצים, עפים. אסור שהסיפור הזה יישאר בגזרת מדורי הברנז'ה. 20 עובדים ששיתפו בכאבם הם לא דבר של מה בכך. גם לא העובדה שמי שעוסק בביקורת על כל העולם חושב שסתירה היא פתח מילות לטענות כאלה שמועלות כלפיו. ועוד הערה, מדהימה העובדה שיוזמת החוק למניעת התעמרות בעובדים התייצבה בסוף השבוע כדי לגונן בפומבי על בן זוגה. כדי לחזק את טיעוניה, אמרה מיכאלי שאם היה לעובדים כל כך רע, מדוע הם נשארו שם עם שליין לאורך שנים? אפשר רק להניח מה הייתה התגובה של מיכאלי על קורבנות במצב דומה בנסיבות אחרות.